לברכה. אז אנחנו אחרי 3 ימים עם הרב יוסי גלבשטיין המדהים, עם הסדנה המדהימה. אנחנו, בימים המתוחים האלה שעוברים על כולנו, רצינו להביא פעילות עם ערך שתהיה הפוגה לתלמידים. ולא רק שקיבלנו פעילות עם ערך שנתנה הפוגה לתלמידים, קיבלנו פעילות עם יצירתיות מתפרצת מהתלמידים, קיבלנו פעילות עם משמעות, תלמידים פשוט נהנו עד הסוף, גילו את הכישרון שבהם, גילו את היצירתיות שבהם, וזה פשוט מעבר לכל הציפיות שלנו, ברוך השם. אם חששנו שאולי הקטנים יהיה להם יותר קשה והגדולים זה יהיה להם קצת משעמם, זה היה רב גילאי, מתאים לכולם, מהקטנים, מכיתות א' עד כיתות מטיבתא, ההכנה לישיבה, כולם נהנו מהסדנאות האלה. זה פשוט היה, מחנכים חזרו והודו לנו, והרב יוסי גלבשטיין שכל כך ליווה כל קבוצה וקבוצה וליווה את הילדים, ובאמת בכזה סבלנות ובכזה חדווה ואהבה, ברוך השם, אנחנו ממש ממליצים על הסדנאות. יישר כוח גדול לרב גלבשטיין, יישר כוח גדול לכל צוות עולמי.